הגעתם לשנה הרביעית בלימודי אדריכלות? בכוונתכם להתקדם לשלב הרישיון? כדאי שתדעו ששלב ההתמחות הוא חלק חשוב ובלתי נפרד מתהליך הרישוי, והוא כולל הגשת דוחות תקופתיים במשך 36 חודשים מלאים כתנאי לזכאות לגשת לבחינת הרישוי. הקדישו מספר דקות לצפייה בסרטון, בכדי להימנע מביצוע טעויות שכיחות וחסכו לכם זמן יקר. ההתמחות תיעשה בפיקוחו ובאישורו של מאמן רשום. לפני תחילת ההתמחות, בדקו אם המאמן שבחרתם מופיע ברשימת המאמנים הרשומים או רשימת אדריכלים רשויים פוטנציאליים באתר האגף הבכיר להסדרת עיסוקים. סטודנט לאדריכלות יוכל להתחיל את ההתמחות כבר בשנה וחצי האחרונות ללימודיו ולהתמחות מינימום 15 שעות שבועיות ועד 12 חודשי התמחות. לאחר מכן, יש להירשם בפנקס המהנדסים והאדריכלים ולהמשיך את ההתמחות מינימום 30 שעות שבועיות עד לסיום 3 שנות התמחות מלאות במצטבר. המתמחה ינהל יומן עבודה שיחתם מדי חודש על ידי המתמחה והמאמן ויוגש בצירוף לטופס התחייבות המאמן בהתאם לפירוט הבא. לאחר 6 חודשים ראשונים, בחלוף 24 חודשים ובסוף ההתמחות. לטופס סדרי ההתמחות חפשו ברשת סדרי התמחות לאדריכלים. להלן פירוט והסבר על מילוי הטופס. תחום תכן. יש לציין אם מדובר בתכנון מבנים או בתכנון ועיצוב עירוני. בתכנון מבנים יש לציין אם המבנה הוא מבנה מגורים, ציבור, מסחר, משרדים או תעשייה, לרבות סך שטחיו העיקריים, מספר קומותיו העל והתת-קרקעיות, מספר קומות מעל פני הקרקע וסך כל שטחיו העיקריים, בתנאי שלא יפחתו מ-750 מטרים רבועים. בתכנון ועיצוב עירוני יש לציין את סוג התוכנית, תוכנית מפורטת, תוכנית מתאר או תוכנית כוללנית, את שמות הנספחים שלה ואת שטחה, ובתנאי שלא יפחת מ-3,000 מטרים רבועים. שלבי תכנון. יש לפרט בכל דוח את שלבי התכנון שיהיו באחריותכם באותו פרויקט בחודש המדווח כדלקמן. במקרה של תכנון מבנים, יש לציין אם מדובר בשלב התכנון, עריכת או הגשת בקשה להיתר או קבלת היתר בנייה, עריכת תוכניות עבודה, תיאום וניהול יועצים או פיקוח עליון. במקרה של תכנון ועיצוב עירוני, יש לציין אם מדובר בשלב התכנון, עריכת תוכניות ונספחים או הפקדת תוכנית בוועדה המקומית או המחוזית. נושאי רקע. יש לתאר את אופן ביצוע עבודתכם ונושאים מיוחדים בהם התנסיתם, כגון התנהלות מול רשויות רישוי, מוסדות תכנון, גורמים שונים, עבודת צוות, השתתפות בדיונים בוועדות וסוגיהם, שינויים במהלך ביצוע, מקרים חריגים וכדומה. חוק, תקנים ותקנות. לכל העבודות המוצגות יש לתאר את פרקי החוק, התקנות, התקנים וכיוצא בזה, בהם השתמשתם בעבודה המתוארת בחודש המדווח. למשל, הקלות, סטייה ניכרת, מידות, חלקי בנייה, בנייה במרווחים וכיוצא בזה. התנסות בטכנולוגיה. בשדה זה יש לציין את שיטת הבנייה, תחומים טכנולוגיים אליהם נחשפתם בתכנון או גורמים הנדסיים שנדרשתם לקבל את אישוריהם. שעות ההתמחות. יש לציין את מספר השעות המדויק עבור אותו הפרויקט בחודש המדווח. אי עמידה במספר השעות המינימלי לשבוע יגרור אחריו דחיית דיווח. יש להקפיד על ההתקדמות בפרויקטים שביצעתם באותו חודש. יצאתם לחופשת לידה או למילואים בזמן ההתמחות? אל דאגה, צרפו אישור מתאים ופרק זמן זה יוכר כחלק מההתמחות. סיימתם את ההתמחות? קיבלתם אישור זכאות לבחינה? כל שנותר לכם לעשות הוא להגיש בקשה מקוונת לרישוי באתר האינטרנט של האגף הבכיר להסדרת עיסוקים ולעמוד בבחינת הרישוי הממשלתית. עולים חדשים? יש לנו הקלות עבורכם, היכנסו לאתר האגף. עכשיו נגמרו כל התירוצים. יעילות וסדר יעזרו לכם להגיע בקלות לבחינת הרישוי. אבל אל דאגה, תמיד אפשר לצפות שוב בסרטון ולהיכנס לאתר למידע נוסף. בכל שאלה או בעיה שתתעורר, אנחנו כאן לרשותכם. שתהיה לכם התמחות פורה ומוצלחת.